Bye bye. Que anhelo consistent. אני יודע. אני קצת, אבל לא יותר מדי consistent. יש לך עוד הרבה עבודה חוקית. כן, אפשר להגיד שכן. שמע, זה לדעתי החלק הכי קל בשלב. כאילו, השני הכי קל האמת, כי ההתחלה גם קלה. אני בשבע, לא! וואי, וואי. לטס גו! 69 ל-100. לטס גו! הוא בדיוק עשה 87, וואי. מה, באמת? כן, הוא באמת עשה 87. מגניב, אוקיי. הבנתי.